מה הטעות הגדולה ביותר שאנשים עושים בקשר לסליחה? שמי ציפי לבנה. אני אחות, יועצת מוסמכת להתמכרות לסוכר ויוצרת שיטת היעד, מפת הדרכים לחיים במשקל בריא וראש חופשי. הרבה פעמים נשים במיוחד שרוצות לרדת במשקל ו/או לשפר את הרגלי האכילה שלהן, חושבות שאם משהו קרה והם אכלו לא בסדר, לא לפי התוכנית, לא לפי מה שהם רצו, שאם הן סולחות לעצמן, כאילו זה אומר שהן בסדר עם מה שקרה. וזה הכי לא בסדר בעולם, שאכלו את השוקולד או העוגה או הסנדוויץ' המיותר הזה. וכאן המקום לדייק בין לסלוח לעצמי לבין לוותר לעצמי, או לוותר על עצמי. אם אני אומרת לעצמי, אני לא סולחת לעצמי איך שאני אכלתי, ולכן אני מוותרת לעצמי, או גרוע מזה, מוותרת על עצמי ומתייאשת, זה המתכון להשמנה והחמרה של הרגלי אכילה לא בריאים. אבל אם אני אומרת לעצמי, אני לא מושלמת, אני עושה טעויות, לפעמים בחירות לא נכונות, ואני סולחת לעצמי, אבל עכשיו, ברגע זה, אני לא מוותרת לעצמי, ובטח לא מוותרת על עצמי, ואני ממשיכה לחפש את הדרך ואת היד ועוד צד ועוד צד, לשפר את הרגלי האכילה שלי, ולאכול בצורה שאני מרגישה בסדר עם עצמי, מבפנים ומבחוץ, ככה מגיעים ליעד. אז אני רוצה לאחל לכם, שתמשיכו לחפש ולא תוותרו על עצמכן ולא לעצמכן, אבל כן תהיו רכות עם עצמכן ותסלחו לעצמכן. ואם אתן לא מצליחות להגיע ליעד שלכן לבד, אולי הגיע הזמן לבקש עזרה. ומי שרוצה להמשיך להיות בקשר איתי ולהתייעץ איתי, אני כאן גם השנה. שיהיה לכם גמר חתימה טובה ושנה טובה.